טוב, לא מעבר לכך. אבל לשיטתך זה גם טוב. זה טוב, אבל זה לא יכול להביא אותך לתכלית. כי בסוף יש לך שכל, בסוף שאתה מסיים לקרוא את הספר, אתה חוזר לשכל. מה איתו? אז מה, כל פעם, אז אתה אומר, אה, חבל שלא קראתי זוהר. כן, אבל בסדר, אז תשתגע, כאילו, מה הקטע? לא, אני מתכוונתי למקום שזה מביא אותך לעין שכל. השקט הזה. אין אפשרות להגיע לעין שכל בלי השכל. הבנתי. אין, בסוף אתה צריך גן, אתה צריך את השכל שלך לתקן אותו. זה כאילו סוג של בריחה. בוא ננסה לברוח מהשיפוטיות, בוא נקרא טקסטים שאנחנו לא מבינים אותם. זה הרעיון. אבל יכול להיות מצב כזה, יכול להיות מצב כזה של בן אדם, הוא קורא, אתה יודע, זה כמו להסתכל על הפרח, על, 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 על דלי, לא יודע, להסתכל על איזה משהו, יהיה לו כל כך רצון להבין את זה, שהרצון שלו יהיה כל כולו ברצון הזה, שבסופו של דבר זה פח יתפך לו, כמו שאתה יודע. זאת אומרת, שיהיה לו כל כך רצון להבין את הפח, עד ששום... אבל הם לא אומרים לו תרצה להבין, אומרים לו תקרא גם בלי להבין. אומרים לו זה יתקן אותך מעצמו. לא, לא, הם אומרים תקרא, חזור ושנו, וככל שתמשיך לקרוא כך תבין. זה הכל, זה מה שאנחנו עושים. ואתה תעניק את התענה שלך ממש כמו בספרים שלו. מה שאנחנו עושים עכשיו... אני בטוח שאני אקרא פעם אחת, אני אבין ברמה מסוימת, אם אני אקרא... 100 פעמים אני אבין ברמה... אבל, זה לא יעזור לך אם תקרא 100 או זה, זה תלוי בכמה עשית עבודה פנימית. אתה יכול לקרוא אותו 1,000 פעם ולא, זה אני נגיד, קראתי את רבי נחמן על הרבה שנים, עשרות פעמים, ורק אחרי הרבה שנים שקראתי עשרות פעמים, פתאום ראיתי שהוא כתב איזה משפט, שזה כתוב גם קודם. אבל לא ראיתי שזה כתוב, אתה יודע, היה כתוב כזה משפט, ולא ראיתי שזה, אבל קראתי את זה עשרות פעמים, ולא ראיתי שזה כתוב. וגם ראיתי, לא הבנתי, אמרתי, לא, אין מצב, כאילו, זה היה כאילו... כמו אתה עיוור צבעים, אתה לא רואה את הצבע הזה. עכשיו תסתכלו, הדיבור, הדיון שלנו הוא דיון מעניין, אבל מהיבט מסוים הוא דיון סרק. למה הוא דיון סרק? כי אפשר פשוט לקחת זוהר, ובמקום לקרוא אותו בארמית, לקרוא אותו בעברית, ותראו שמה שכתוב שם זה שטויות. אנחנו כאילו עכשיו מתפלפלים, האם שאני אקרא את הזוהר בלי להבין אותו זה יעזור לי או לא יעזור לי? אני אומר לך שגם אם תבין אותו זה לא יעזור לך. קח את הזוהר, תקרא אותו, תבין אותו, תראה שזה לא יעזור לך. רגע, שנייה, לפני כן, אני מדבר, בוא, בסדר. אני אומר, הזוהר, ספציפית כספר, תביא זוהר, נפתח, אני אתרגם לך מארמית, ואם לא יש תרגום בצד, ותראה שמה שכתוב זה שטויות. זה לא צריך, אנחנו מתפלספים כאילו בהנחה שכתוב שם משהו חכם, אז אם נקרא אותו בלי להבין אותו, זה יעזור או לא יעזור, אבל אני אומר לך שלא כתוב שם דבר חכם. אולי בולים. כאילו, זה בכלל... תקראי מה כתוב, תפתחי את הספר, תראי מה כתוב בתוכו, מה שכתוב בתוכו. מה זה שונה בעצם מספר אחר? זה לא שונה. זה יחוס כאילו... מה ששונה זה משהו. אני לא אכפת לי מה הם חשבו. תכלס, תביא את הספר, נראה מה כתוב בו. בוא נתרגם לך את זה לעברית, תראה שכתוב שם בלבולי מוח. זה הכל. כן. אני דווקא יוצאת נקודת ההנחה שיש אנרגיה מסוימת למילים מסוימות ולצירופים של אותיות מסוימות. אז. ואני חושבת שכאן, מכאן הכוח שלהם. יש איזשהו ניסוי שעשו, למשל, על מים. לפני ניסוי, הסביר אותי מניסוי. מה זה אומר? איזה כוח של מי? של מה? שיש אנרגיה של המילים עצמם. איזה מילים? על צירופים של מילים מסוימות, אותיות מסוימות, סוגסטים. אוקיי, אז זה קטע של מנטרות. את אומרת, יש רצף אותיות מסוים, שאם אנחנו נגיד אותו זה השפיע. לא, בסדר, תגידי אותו. בסדר, אז מה את שואלת? מה את אומרת? אני לא אומרת כלום, זה פשוט... אני אומר שזה לא יעזור לך. גם אם יש רצף, זה לא יעזור לך. למה זה לא יעזור לך? כי שום רצף לא יכול להוציא אותך מעצמך. הוא יכול למה שאתה רוצה. הוא לא יכול להוציא אותך מהחוסר היכולת שלך להכין דבר מפוכו. בסוף, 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 לא משנה איך צריך את הגלגל, אתה תמיד בחווה של צמצום. בסוף אתה חווה, זה אני, זה לא אני. שום רצף אותיות לא יכול לשנות לך את מהות התודעה שלך. ברור שלא. אז יפה, נכון, ברור לך שלא. גם לי ברור שלא. ולכן אני אומר שזה מיותר. כי כל זמן שאתה בתודעה, שאתה אומר זה אני, זה לא אני, אתה חווה חיסרון. אני מביא לך משהו אחר, אני מביא לך התבוננות, שאם תעשי אותה מספיק פעמים, זה ישנה לך את התפיסה של אני, לא אני. כן. עכשיו אני אומר כאילו... בנושא הזה? כן, בנושא הזה, שכאילו בסופו של דבר אתה מדבר על הזוהר, על הספר שלך, על הפרחים בחוץ, לא משנה. אם אני בא, לוקח איזה משהו, ואני משקיע את כל נשמתי להבין אותו, זה לא משנה מה. אם היו אומרים לך, תשקיע את כל נשמתך להבין את הזוהר, לא הייתי נגד. אבל היא שאלה, אמרו לי, תקרא בלי להבין.
אוקיי. אני לא נגד. לא, אתה אומר, אתה מתכוון. מבחינתי, כל דבר תנסה להבין אותו עד הסוף, אתה בסוף תסיים אותו ותתקדם קדימה, נכון? כי מה שאני מבין לפחות ממך, כי אם אתה באמת כל כך רוצה, שהרצון שלך כל כך גדול ואין סופי להבין את הדבר, בשביל שלב המשמעות של הרצון מתעלם, ואז אתה מגיע למקום שאולי אתה מבין. אוקיי, עכשיו בוא נחזור לספירות, ולכן הספירות זה סיפור, זה דרך להעביר מסר, אבל יש התפתחות אבולוציונית בכל תחום, וגם בנושא של העברת מסרים יש התפתחות, לא צריך לדבר, זה כמו למה הזוהר נכתב בשפה ארמית, כי פעם דיברו בארמית, זה כל הסיפור. למה הגמרא נכתבה בארמית? כי פעם דיברו בארמית. לדוגמה, התלמוד הירושלמי נכתב בשפה עברית. התלמוד הבבלי נכתב בשפה ארמית. למה? כי בבבל דיברו בארמית, ובעברית, במדינת ישראל דיברו בעברית. זה כל הסיפור. אין בזה שום קדושה ושום נעליים. למה הגדה של פסח נכתבה בארמית? כי פעם, זה הייתה שפה מדוברת. זה כל הסיפור, לא מיסטיקה ולא כלום. עכשיו יש התפתחות אבולוציונית, גם של רעיונות. ולא צריך להמשיך למישהו גמגם, עכשיו הוא מפסיק לגמגם. אז כאילו, דבר בשפה הכי חדשנית. זה כל הסיפור. אתה קיבלת תשובה לשאלה שלך? מה הבנת? לא רע, אבל לא נתת לי... אז דבר, אז בואו נדבר. למשל, בקבלה... עכשיו רגע, שנייה, אבל, יש תוספת אבל. כל רעיון ורעיון של תורת הקבלה, סלש של היהדות, סלש של האסלאם זה, אתה יכול לשאול שאלה אחרת, אתה יכול להגיד איפה הרעיון שלהם משתקף אצלך. זה שאלה לגיטימית. אז בסדר, אז תשאל איפה 10 הספרות באות לידי ביטוי בספר שלך. אז מה שאני אעשה, אני פשוט אגיד לך, תסביר לי מה הם 10 הספרות, אז אנחנו נדבר עליהם, אז כשנדבר עליהם אתה תראה שזה כתוב בספר רק בלי הלבוש של 10 הספרות. ואתה, כאילו, אם אתה תסביר, תראה, שנינו יודעים שלהגיד מילים, קטר, נצח, זה לא נותן כלום, אלא מה יש מאחור הרעיון. אז אם תסביר לי מה הרעיון, ומה הרעיון שמאחורי, אבל אתה תראה שזה כתוב בספר. אני יכול לתת דוגמה אחת, אני לא אתחיל להרצות לך על 10 הספירות. רגע, אתה הבנת מה אמרתי? בטח. אז מה הבנת? אז אני רוצה להגיד דוגמה. לא, לפני הדוגמה, ברמה הכללית, מה הבנת? ברמה הכללית, כל רעיון שמובא בקבלה, הוא מובא גם בספר שלך, במילים אחרות. הנמשל שלו. כן. הנמשל שלו. בדרך קצרה, זה דרך קיצור. כן. רגע, שנייה, אז תביא רעיון. רגע, הוא רוצה... בסדר. כי באמת, אני שמכיר את עשר הספירות, יצא לי הרבה לעשות בזה, וגם בהנחה שכן יש שם משהו, עוד פעם, הלשון, להיות יותר תכליתי וקצר, להתחיל ללמוד את השפה שכאן, כבר יש שפה לא פשוטה. אז עוד פעם, נגיד שם מדברים על זעיר אנפין, אז הכוונה היא, הוא מביא לך, בוא תסתכל על זה בצורה הזו, הרי חנפים, אז בוא נסתכל על זה מהמקום, יש כזה וכזה ויש משהו מעלם בכל אדם. אתה מדבר על השפה, אני לא מדבר, אני מדבר על חסד, על נעצר. רגע, תעצור, למה מראש המציאו את הקבלה? הרי הקבלה זה לא עתיק, תראה, שהמציאו את התורה, לפני כן לא היה תורה, כי אם תמיד היה תורה לא צריך להמציא אותה, נכון? עכשיו, כל דבר מחליף את הקודם. גם הקבלה, למה המציאו אותה? כי אמרו, התורה לא מספיק טוב, בואו נוסיף תוספת. לא אמרו שהתורה לא מספיק טוב, אמרו שבתורה יש סוד. אז אני מסביר לך, תקשיב, בקבלה יש סוד ואני מלמד לך את הסוד. אם תבין את כל מה שאני אומר, תבין את הקבלה. בסדר? אני פה מלמד רק קבלה. אבל אלא מה? כדי שתבין את הקבלה, אתה צריך להבין את מה שאני אומר. זה לא משנה, זה כולם אותו דבר. זה כאילו, אחר כך הוא בא, אמר לך, אתה יודע, אני אגלה לך את החסידות. החסידות תסביר לך את הסוד של הקבלה, שמסביר לך את הסוד של הזוהר, שמסביר לך את הסוד של התורה, שמסביר לך את הסוד של בראשית, שמסביר לך את אלוהים. בסדר, אז אנחנו עושים עכשיו אחד אחר שמסביר לך את המסביר. ראינו? כן. בשורה, אני חושב שאני הבנתי.